בוקר טוב לכולם. תודה רבה צביקה על המילים החמות, והוא צודק במידה מסוימת, כן? איך אומרים, אפשר להוציא את הילד מחיפה, אבל לא את חיפה מהילד. וכאן אני עומד בפניכם. בעברית, ההרצאה שאני אתן היא בנויה במידה מסוימת על ההרצאה שנתתי בסטוקהולם לפני כמה חודשים. אז מי שראה אותה ביוטיוב יכול לבדוק כמה היא מתורגמת לעברית, אבל כמו שאומרים ביידיש, פרטצט ופרבסרט, כן? אנחנו שיפרתי אותה קצת, הכנסתי קצת דברים שנוגעים לישראל. בכל אופן, פה הבוקר שמענו דברים מאלפים על העתיד ועל ההווה. אני אקח אתכם חזרה אחורה, כי אני עוסק בהיסטוריה כלכלית. אבל אני רוצה להתחיל עם נושא אולי קצת יותר כללי, וזה לשאול האם הצמיחה הכלכלית היא באמת בת קיימא. וכל אחד בחדר הזה, אני חושב, למד בזמנו את המאמר הקלאסי של סולו, שמצביע על מה שאני קורא קללת הקעירות, the curse of concavity, שזה בעצם, כל מה שזה אומר, זה שצמיחה שמבוססת על הצבר הון, היא בסופו של דבר תיכנס לתפוקה שולית פוחתת ותתפוגג. זה מה שסולו הראה בזמנו, וזה נהפך חלק מהאמת המקובלת. מה שאפשר לומר, והוא לא הוסיף, אני אוסיף, זה שגם צמיחה מסוגים אחרים שאיננה מבוססת על הצבר הון, כמו למשל צמיחה נוסח סמית, שהיא בעצם נובעת מרווחי סחר והתמחות, שגם אותם כולנו למדנו מבואו לכלכלה, וגם הצמיחה נוסח נורס, שנובעת משיפורים מוסדיים, זאת אומרת, הקצאת מקורות יותר יעילה, גם אלה סובלות מקללת הקעירות, כן? בייחוד, אם אנחנו מסתכלים על רווחי סחר, כן? אז שתי מדינות שמתחילות לסחור ביניהן בגלל איזה שיפור בתחבורה, מה שכזה, שתיהן זוכות לצמיחה כלכלית, אבל ככל שמשפרים את התחבורה יותר, כן, הרווחים השוליים יורדים, זה לגמרי ברור. השאלה הגדולה היא, האם הדברים כך גם לגבי מה שאני קורא צמיחה נוסח שומפטר, זאת אומרת שהיא מבוססת על שינויים טכנולוגיים, והאם באמת אנחנו לפחות באסימפטוטה נגיע ליום שכל מה שאפשר היה להמציא כבר הומצא, ורבים וטובים אכן טוענים כך. כאן עמיתי וידידי בוב גורדון כתב ספר בסדרה אגב שצביקה הזכיר, אני פרסמתי אותה, ולא כל דבר שאני מפרסם אני בהכרח מסכים איתו. ועם בוב יש לי ויכוח ארוך מאוד, אבל בוב טען שעברנו תקופה נפלאה, מדבר על ארצות הברית, ממלחמת האזרחים עד בערך 1980, אבל עכשיו את הדברים שהמציאו, ששיפרו את החיים שלנו, כבר אפשר להמציא עוד פעם, כן? אז תהיה כנראה ירידה ביצירתיות. ואחרים הסכימו אותו. כאן יש מאמר שיצא ב-AR לפני כמה שנים, של אנשים מעולים, ניק בלום, צ'אק ג'ונס, אנשים מצוינים, וטענו שבעצם, כן, הממצאים מראים שהרבה יותר קשה למצוא רעיונות. כאן אתם יכולים לראות, זה שהפריון הכולל בארצות הברית, מ-1990, ואם מעבירים, אני לא שמתי את קו הרגרסיה, אבל יש ירידה מסוימת, אם כי זה כמובן מאוד תנודתי. אבל בעשורים האחרונים, חוץ מאשר התקופה הקצרה של ביל קלינטון, בעצם בארצות הברית העלייה בפריון הכללי הייתה מצומצמת. דוגמה מעניינת, זהו חוק אירום. אירומ's law, ואם אתם תלכו גוגל ותחפשו מי זה מיסטר אירום, לא תמצאו, כי אירום זה פשוט מורס לא, כתוב לה מימין לשמאל. וכאן זה בעצם מראה כמה מולקולות חדשות התעשייה הפרמצטית מוכנה לאשר למיליארד דולרים. ואתם יכולים לראות שהקו הוא באופן ברור מאוד יורד, זאת אומרת צריך להשקיע יותר ויותר כדי לפתח תרופות שזוכות באישור של ה-FDA. עכשיו, יכול להיות איזה סיבות רבות כמובן, אבל לפחות זה מראה הכל באותו כיוון. עכשיו, המשל שכולם נותנים הוא זה שכל הפירות הנמוכים כבר נקטפו. כן? All the low-hanging fruits have been picked. ואני חושב על המטאפורה הזאת הרבה זמן.
אבל אחד הדברים שבולטים כמובן שההתקדמות המדע והכלים שעומדים לרשותנו לעשות מחקר הם בעצם סולמות שמאפשרים לנו להגיע לענפים היותר גבוהים של העץ, ואם אתם רוצים, כן, הפירות למעלה בעץ יותר טובים כי הם יותר חשופים לשמש, כן? עכשיו את המטאפורה הזאת כבר נכנסה בעצמה לתפוקה שולית פוחתת, אבל אתם רואים בעצם מה הטענה כאן. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה של חזיתות שבהם הטכנולוגיה של ימינו מתקדמת, ואני בכוונה משאיר בחוץ את הבינה המלאכותית, כי עלינו שמענו אתמול ברוך השם משלמה דוברת מספיק. וכאן יש לכם דברים אחרים שאינם קשורים ב-AI, או לפחות לא ישירות, שהם התקדמות רדיקלית במה שאנחנו יודעים לעשות. קודם כל, ביולוגיה מולקולרית, כן? עריכת גנים בעזרת קיספר, והפלטפורמה של mRNA שמשנה את התעשייה הטכנולוגית היום, עכשיו, כן? בעולם האנרגיה, כן? שיפורים דרמטיים בהבנה של טכנולוגיית מצברים במיוחד, אבל גם שיפורים דרמטיים בכורים גרעיניים. הכור הגרעיני של היום, שנבנה היום, לא יהיה דומה בשום צורה לכור של צ'רנוביל, כן? אלו יהיו כורים חדשים עם טכנולוגיה חדשה לגמרי. כולם עדיין מבוססים על ביקוע, כמובן, אבל מעל הכל אני חושב שהם בנויים למזער את הפסולת. טכנולוגיית חלל, בייחוד הדבר שנקרא ליאו, שהם לוויינים במסלול נמוך סביב כדור הארץ, שהם קריטיים לקומוניקציה. ביולוגיה סינתטית, שימוש במיקרובים, כדי לייצר חומרים אורגניים, כמו חלבונים חדשים, שזו תעשייה מתקדמת בצעדי ענק. במדעי החומרים, התקדמות עצומה לאורך חזיתות רבות במדעי החומרים, בייחוד מוליכי על בטמפרטורה גבוהה, חומרים חדשים בעקבות הגרפין שכבר קיים 10 שנים, חומרים מסוג זה שיש להם תכונות של דברים שהטבע לא חלם עליהם, ואנחנו יוצרים אותם באופן מלאכותי. עכשיו, יש גם כמה דברים שהם באופק, כן? פירות שהם עוד למעלה, והסולם עוד לא מספיק, אמרתי שאני אפסיק עם המטאפורה הזאת, כן? אבל כן, מחשבי קוונטום מעל הכל, שעדיין הם נמצאים לדעתי בשלבי פיתוח, ועוד לא הגיעו למשהו שבאמת אפשר להשתמש בו במידה גבוהה. וכמובן, גביע הקודש של הטכנולוגיה, שזה היתוך גרעיני. שאנחנו כבר, העולם עובד עליו כבר 60-70 שנה, וכולם, הבדיחה המפורסמת היא שזה 15 שנה בעתיד ותמיד יישאר ככה. אבל אני חושב שביום מן הימים נפצח את זה. ודבר שאני הוספתי רק לאחרונה, אם אני לא יודע מי שראה אתמול בניו יורק טיימס, היה מאמר ארוך על טכנולוגיות של התחדשות ביולוגית. ושלמה, אם אתה חושב שה-AI ישנה את העולם, תחשוב על מה התחדשות ביולוגית יכולה לעשות, כן? זה עולם שיהיה שונה לחלוטין בעולם שאנחנו חיים בו, כן? עכשיו, כהיסטוריון, אני רוצה לקחת אתכם לעבר. ומה שאני רוצה לומר זה הדבר הבא. אם הדפוסים של חדשנות שמשלו בעבר יחזיקו מעמד גם בעתיד, אז באמת המשפט האמריקאי הזה, you ain't seen nothing yet, כן? עוד לא ראיתם כלום. בעולם הטכנולוגיה הוא תופס. ולפחות מנקודת הראות של הטכנולוגיה הטהורה, יש מקום לאופטימיות. עכשיו, כדי לראות את זה, אני רוצה לקחת אתכם קצת לפתוח את הקופסה השחורה של סולו. כי סולו היה לו את ה-TFP שם, שזה מין רזידיו, זה מין שארית כזאת, אבל הוא אף פעם לא נכנס לעובי הקורה מה יש שם בעצם. והדבר שכמובן דוחף את הפריון הכולל, זה מה שנקרא ידע שימושי. הביטוי הוא, אני בחרתי אותו בכוונה, כי זה ביטוי שאנשים השתמשו במאה ה-18, useful knowledge, כן? עכשיו, useful knowledge לא התחיל במאה ה-17, כי עוד במאה ה-15 האירופאים למדו לבנות ספינות שיכלו לחצות את האוקיינוסים, למדו להתיך ברזל, להדפיס ספרים, שיכללו תחנות מים ורוח וכו' וכו' וכו'. אבל עד לפחות המהפכה התעשייתית, ההתקדמות הייתה איטית ונתקלה כל פעם מחדש במעצורים, במחסומים כאלה ואחרים. עכשיו השאלה היא, מדוע באמת נפתחו שערי הקדמה בתחילת המאה ה-17?
ויש כאן שני מרכיבים, בעצם אחד מהם זה הרחבת והעמקת הידע השימושי בכלל, זאת אומרת תגליות, והדבר השני הוא הפצת הידע הקיים בין אנשים שיכולו לעשות בשימוש. כן? זה לא עוזר אם אתה יודע הרבה ואף אחד לא משתמש בו, כמו למשל שהיה בעולם העתיק. עכשיו אני עומד להציע איזו הבחנה שאני כבר עשיתי לפני הרבה שנים, בין מה שנקרא propositional knowledge, או ידע הצהרתי, שהוא בעצם מורכב ממה שאנחנו קוראים מדע פלוס, כן? יש שם עוד דברים, אבל בגדול זהו ידע של מה. והדבר השני הוא ידע של איך, כן? זהו ידע ביצועי, או prescriptive knowledge, שהוא מורכב בעצם, נראה, הפורמט שלו זה בעצם מתכון, כן? כמו שיש מתכון איך לעשות עוגה, כן? קח שתי ביצים, קמח, חיוקר, ותשים בתנור 450 מעלות. אז ככה גם בונים כור גרעיני, אבל כמובן המתכון יותר מסובך, אבל בגדול יש לזה צורה של מתכון, כן? עכשיו, בעבר לפחות, הידע הזה היה כמעט כולו ידע מובלע, במובן זה שזה היה tacit knowledge, זאת אומרת, זה היה לאנשים בראש, הם ידעו איך לעשות את הדברים, אבל לא ידעו להסביר איך, בוודאי לא לרשום את הדברים, כך שהידע עבר מאדם לאדם, ולא במיוחד מהוראה פורמלית. עכשיו, הדינמיקה ההיסטורית בנויה על אינטראקציה בין שתי קבוצות אלה. מצד אחד יש כמובן את המודל הקלאסי של שיפורים טכנולוגיים, שאומר, אתה הולך, מתחיל עם מדע טהור, משם אנשים מפתחים איזה מדע מיושם, משם זה הולך להמצאות, משם להנדסה ומשם לייצור. עכשיו, נתן רוזנברג, מגדולי ההיסטוריונים הטכנולוגיים של המאה ה-20, הציע משהו אלטרנטיבי, לא אלטרנטיבי, אבל משלים. זאת אומרת, יש גם תנועה לכיוון השני, שאנשים ממציאים דברים, לאו דווקא מתוך ידע למה זה עובד, אבל יותר מתוך ידע של עליתי על זה, תפסתי את זה, מזל, ניסיון, התמדה וכו'. באים עם המצאות. משם זה הולך לידע ביצועי, משם הידע הביצועי מיושם למחקרים מדעיים, ומשם זה מפתחים מדע טהור. זאת אומרת, יש כאן בעצם משוב חיובי, או לולאת משוב חיובי, positive feedback loop. עכשיו, אנחנו יודעים בכל מודל של positive feedback loop, שאם הפרמטרים של המשוב מספיק חזקים, המערכת יכולה להתבדר ולא להתכנס. כשהידע הצהרתי מושך את הידע הביצועי כלפי מעלה, ולחילופין הידע הביצועי מושך את הידע הצהרתי. כלומר, זה מבינה מסוימת, זה מודל כמו ששלמה דיבר עליו אתמול, אצל שלמה, הבינה המלאכותית מזינה את עצמה. ופה יש לך שתי קבוצות של ידע כזה ואחר, שמחזקות אחת את השנייה, אבל התוצאה היא אותו דבר, זהו תהליך שהוא בר קיימא, ואין לו למעשה חסם עליון, אלא אם כן אתה מוסיף עוד הלכות כאלה ואחרות. עכשיו, מה שאני טוען שהעולם המודרני נוצר, משום שהמהפכה המדעית של המאה ה-17 והנאורות התעשייתית, כמו שאני קורא לה, של המאה ה-18, שינו את הפרמטרים של המערכת ויצרו את לולאת המשוב החיובי. ולכן בעצם מ-1750 או מ-1800 הצמיחה לא נעצרה כמו שהייתה נעצרת כל פעם מחדש בגלים אחרים של חידושים שהראו בימי הביניים ובתקופת רומא וכו'. כן? עכשיו, אחד העקרונות הבסיסיים של מה שאני קורא הנאורות התעשייתית היא שהייתה תנועה שהייתה חלק מן הנאורות האירופאית בכלל, שהתמקדה על הצורך בקדמה חומרית. זאת אומרת, אנחנו קוראים לזה בעצם צמיחה כלכלית. והם לקחו מהפילוסופים, בעיקר מפרנסיס בייקון, את האמונה שקדמה מדעית וחדשנות הם המפתח לצמיחה ולהגדלת העושר החברתי, ופיתחו תוכנית שלמה שמטרתה הייתה להמריץ ולזרז את ההתקדמות הטכנולוגית. עכשיו, לנו זה נראה מובן מאליו, לנו זה נראה בנאלי, אבל כשפרנסיס בייקון כתב את הדברים האלה בעשור הראשון של המאה ה-17, זה נשמע כמעט כמו כפירה. עכשיו,
אחד ההצעות שלו הייתה, שהתלמידיו פיתחו אותה יותר, היא לשפר את הקומוניקציה בין אנשים שיודעים דבר, מה שנקרא, צרפתים קוראים סאבן, לבין אנשים שעושים דברים, פבריקן. ואנשי מדע וידע צרתי, ותעשיינים, אנשי ייצור, הם צריכים לדבר ביניהם, והקשר בין שתי הקבוצה האלה, שלמעשה לא היה קיים, לא בתקופה העתיקה ולא בתקופה של ימי הביניים, התחיל להתפתח בתקופה הזו, וממשיך להתפתח בימינו, שאנחנו בעצם רואים איזה דבר מובן מאליו. זה לא היה דבר מובן מאליו אז. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו רואים זה שהמצאות יצרו כלים חדשים לאנשי מדע, כמו שרוזנברג אמר, כן? הפרמטרים הם במידה מסוימת פונקציה של הכלים שהיו למדענים שקידמו את המדע. והמהפכה המדעית של המאה ה-17 שכולנו לומדים עליה בתיכון, בעצם נבנתה מן הכלים החדשים שעזרו למדענים לגלות תופעות חדשות שברבות הימים הביאו לתוצאות חשובות גם במשק. והנה יש לכם כמה דוגמאות. משמאל אתם רואים את הטלסקופ של גלילאו, זה לא הטלסקופ המקורי, כבר לא קיים, זה מודל. ומימין אתם רואים את המיקרוסקופ של רוברט הוק, שגם הוא כלי שפותח במאה ה-17, ושפתח כמובן אפיקים חדשים לחלוטין במדע. אחד ההמצאות שאנחנו יכולים לייחס אותה ישר לשינויים כלכליים, זה הדבר הבא. זהו רבותיי וגבירותיי, אבנג'ליסטה טוריצ'לי, תלמידו המהולל של גלילאו, שגילה בעצם, המציא את הברומטר, אתם רואים המקל הזה יש לו ביד, זה ברומטר, יש בפנים כספית, והוא הראה שכדור הארץ מוקף על ידי אטמוספירה. היום אין, לא חושב שיש אדם בכל התבל שלא יודע את זה. לא ידעו עד אז. הוא בא הוכיח, ואנשים ממש התרגשו מזה. הוא אמרו לה, יש אוויר, יש לחץ עלינו. ויש סיפורים מפורסמים שעל בלז פסקל הצרפתי, שהיה לקח ברומטר כזה והרס למעלה בהר, להראות איך הלחץ יורד כשהוא עולה למעלה. ואכן, כל פעם זה קרה מחדש, מפתיע. עכשיו, יחד, כמעט באותו זמן של טוריצ'לי גילה את הברומטר ואת הגרמני בשם אוטו פון גווריקה, שהיה אגב ראש עיריית מגדבורג, המציא את משאבת הוואקום. וכאן אתם רואים את התמונה של משאבת הוואקום. אתה לוקח את הרעיון של הברומטר שגילה את האטמוספירה והמשאבה שגילתה את הוואקום, ואתם מקבלים את זה. זה המודל הראשון של מכונת קיטור, שסרטט צרפתי בשם דניס פאפין, שהוא בעצם, אם אתם באמת חושבים, הוא האיש שהמציא את מכונת הקיטור. זה, כמו שאמרתי, 1707, זאת אומרת, עוד לפני המכונה של ניוקמן. וזה הוביל ברבות הימים לדבר הזה. זהו מנוע קיטור מתוחכם ומתקדם, שנבנה באמצע המאה ה-19 על ידי קורליס, היצרן האמריקאי הגדול של מכונת קיטור. אתם רואים שזה, איך הדבר הזה מוביל למשהו שהוא בעל חשיבות עצומה במשק. יש המצאות פחות ידועות, כן? בימים אתם רואים את הקלורימטר שהשתמש בו הצרפתי הדגול, אנטואן לאבואזייה, בעצם מייסד הכימיה המודרנית. את המכשיר הזה הוא במיוחד מעניין, כי האיש שבנה אותו היה פייר סימון לפלס, גדול הפיזיקאים של סוף המאה ה-18 ותחילת המאה ה-19. משמאל אתם רואים מכונה שנקראת אודיומטר, שמשתמשים בה בכימיה לתיאור מדידת נפח הגזים, שאותה המציא פילוסוף בריטי דגול בשם ג'וזף פריסלי ב-1772. אלה כלים שעברו להיות חלק מציוד המעבדה הסטנדרטי. הנה התפתחות של כלי שהיה קריטי לאנושות, ובסופו של דבר הביא להמצאה לא פחות חשובה מן הבינה המלאכותית. מימין אתם רואים את אדם בשם ג'וזף ג'קסון ליסטר, אביו של המנתח המפורסם ליסטר, וההמצאה הגדולה שלו היה שיפור במיקרוסקופ, שמזער את העיוות ככל שאתה מגדיל את הגודל של התמונה, שעד אז שיבש למעשה את האפשרות לזהות חיידקים.
הוא פיתח את זה בשנות ה-30, 1830, והבעיה הייתה שהעיוותים הקרומטיים האלה למעשה עצרו את התקדמות המיקרוביולוגיה. זה בצד, גם בצד שמאל אתם רואים את המיקרוסקופ עצמו. עכשיו זה הכלי שהביא לזה, תורת החיידקים. עכשיו עם כל הכבוד לבינה המלאכותית, שוב, אני חושב שלפחות התרומה לרווחה הכלכלית, כמו שאנחנו מגדירים אותה, זוהי ההמצאה הגדולה ביותר בהיסטוריה. כי מחלות מדבקות שהיו מספר 1, 2, 3 ו-4 ברשימת הנוזולוגיה של המחלות שהרגו אנשים, למעשה ירדו לגורמים מסדר שני בימינו. עוד כבר, ודאי, כבר מאמצע המאה ה-20. זאת המצאה ענקית שתרמה לעלייה בתוחלת החיים, עלייה בירידה בתמותת התינוקות וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה לגבי המאה ה-20? לגבי המאה ה-20 כבר הדוגמאות מתרבות בקצב מהיר. אחת הדוגמאות המעניינות ביותר, ובאמת פה היה קשה לי מאוד לבחור מתוך עשרות דוגמאות שהן ידועות, אבל קריסטלוגרפיה וספקטרוסקופיה, שניהם נשארים, למעשה נשענים על האינטראקציה של קרני רנטגן עם המבנה האלקטרוני של אטומים בחומרים מוצקים. ההמצאה הזאת הביאה לפי החשבון ל-20 או 21 פרסי נובל, לא של הממציאים עצמם, אלא של אנשים שהשתמשו בכלי הזה. הנה שני הממציאים, זהו מקס פון לאוור, שזכה בפרס נובל ב-1914, וימים ויליאם הנרי ברג, שזכה בפרס נובל ב-1915, מכונה משלימה, היחידי שזכה יחד עם בנו. עכשיו, היישום המפורסם ביותר של הטכנולוגיה הזאת, זה הצילום הבא. זהו הצילום שעשתה רוזלין פרנקלין, והשתמשה בספקטרוסקופיה של קריסטלים כדי להראות את המבנה של ה-DNA. גם התגלית הזאת כמובן זכתה בפרס נובל, אבל אחרי שפרנקלין כבר נפטרה כמה שנים קודם לכן. עכשיו, מה לגבי ימינו? אין שום ספק שב-20-30 שנה האחרונות הכלים שעומדים לרשות המדענים השתפרו בקצב חסר תקדים לחלוטין. גם בכלים הישנים חל שיפור עצום, כן? המיקרוסקופ של היום הוא לא המיקרוסקופ של הוק, כן? זהו 1981, זהו גרד בינינג והיינריך רורו שהמציאו את המיקרוסקופ שה-IBM עבדו עליו, וכמובן יותר מאוחר נתנו פרס נובל למיקרוסקופ המפורסם של בטסגן-הל שזכו בה. אלה מיקרוסקופים שמסוגלים לראות, למעשה אפשרו את מה שאנחנו קוראים היום ננו-טכנולוגיה. זה המיקרוסקופ של רורו. אסטרונומיה, כן? כנ"ל, כן? כאן יש לכם את טלסקופ החלל של האבל, ששוגר ב-1990, וזהו הטלסקופ החדש של ג'יימס ווב, שהוא עדיין מרחף שם, והוא רק יצא לפני 5 שנים לחלל. כמובן, ואנחנו כמובן רואים את זה בתור בדבר מובן מאליו, המחשב, כן? עכשיו, אני לא מתחיל אפילו לדבר על החשיבות של המחשב האישי, אבל בקצה ההתפלגות של המחשבים נמצא המחשב הכי מהיר בעולם. לפחות זה היה נכון בדצמבר 2025. זהו המחשב הזה, זה אל קפיטן הוא נקרא, הוא נמצא בלורנס ליברמור נשיונל לבורטורי, וכרגע הוא עושה 10 בחזקת 18 פלופס, וכנראה היד עדיין נטויה. זאת אומרת, זהו כלי שהוא פשוט לא היה ניתן לחשוב עליו, נגיד ב-1960, 1970. לייזרים, כנ"ל, נייט רוזנברג אהב לייזרים, מאות רבות של שימושים רבי עוצמה. ההמצאה עצמה זכתה בפרס נובל ב-1964, אבל מאז יש לכם פה רשימה שלמה, ואני לא אעבור עליה מפאת חוסר הזמן, של שימושים מדעיים בלייזר. הדבר אולי היחידי שאני אציין זה הבולט האחרון כאן, וזהו שהלייזרים אפשרו לגלות גלים גרביטציה שאיינשטיין הוכיח מבחינה תיאורטית שהם קיימים, אבל איש לא הצליח לאשש אותם מבחינה אמפירית. והלייזרים אפשרו זאת. אתם יכולים לראות את הסיפור של הפרס נובל, פשוט תגלית
מהממת שמאששת מה שתיאורטיקאי חכם ניחש או הציע. עכשיו אנחנו יודעים שהם קיימים. מה הם בדיוק עושים? עדיין היד נטויה. ולייזרים באמת היו דבר שאתה מתחיל לקרוא על זה, אתה רואה איזה כלי מדהים, בארכיאולוגיה משתמשים בזה, גבירותיי ורבותיי. לא תאמינו. אבל אפשר לחשוב, מה היה עושה אייזק ניוטון אם היה לו לייזר? אז יש איזה אבידנס שהיה לו כנראה. עכשיו, במחקר הגנטיקה, כן, פה אתם רואים את ג'ניפר דודנה, כן, זהו כמובן הטכנולוגיית קריספר, שבפעם הראשונה אפשרה הינדוס גנטי כמו שהוא לא היה אף פעם, כן? וכמובן, עכשיו אני חוזר לבינה מלאכותית, עדיין אני חושב איך אומרים, החבר'ה המושבעים עדיין נמצא בחדר שלו, the jury still out, אם זאת בסך הכל תהיה המצאה יחסית צנועה, או לפחות בסדר גודל מה שהיה, כמו למשל החשמל ששינה הרבה מאוד, אבל לא שינה את ההיסטוריה או מכונת הקיטור, או שיש פה משהו, נגיד בסדר גודל של המצאה של החקלאות, במהפכה הניאוליתית או הכתיב, דברים מסוג זה. אז נחיה ונראה. מה שאני מוכן לומר, שכיום הבינה המלאכותית משמשת בתור עוזר מחקר שלא היה כמוהו, וזה בדיוק הנקודה שאני רוצה לעשות, כי בסך הכל אנשים שעושים מחקר צריכים עוזרי מחקר, והיתרונות שלו עצומים. בתור עוזר מחקר לא מתעייף, לא מתחצף, לא מתפלסף ולא מתעופף. לא לוקח כמה שבועות חופש כדי לנסוע לפלורידה בחופשת טרימסטר. נכון, הבינה המלאכותית עושה שגיאות וממציאה לפעמים דברים, אבל כשאתה אומר לה, לא, עשית שגיאה, נכון, סליחה, אני נורא מצטערת, כן? מי שלא קרא לו לא ישתמש בזה מספיק, כן? וזה בניגוד, בכל אחר מניסיון אישי, מעוזרי מחקר בשר ודם, כן? וכאן עובד מהר, יש לכם כאן סיכום של הבינה המלאכותית, היא מהווה כיום את עוזר המחקר הטוב ביותר בעולם, משום שהיא משלבת, אתם יכולים לקרוא בעצמם. זה נכתב בצ'אט GPT ב-15 שניות. עכשיו, זה העקומה של היישום של הבינה המלאכותית למחקר מאז 1960. וצריכים לראות שבעצם עד 1980-1990 היה מעט מאוד, כן? ואז במדעים הפיזיים, כי זה הקו הכתום, אתם רואים את העלייה הראשונה, ואחרים באו יותר מאוחר. אבל זה ברור שמסוף העשור השני של המאה ה-21, בכל השטחים שצריכים לראות, כולל מדעי החברה ומדעי הרוח, יש שימוש הולך וגובר של בינה מלאכותית בתור עוזר מחקר כזה ואחר. עכשיו, בינה מלאכותית, אם כן, דוגמה מוחצת לקשר הישיר שבין ידע ביצועי לבין ידע הצהרתי, והוא משנה את הפרמטרים של המודל הדינמי של המשוב החיובי. לכן אני חושב שהטכנולוגיה תמשיך לא רק להתפתח בקצב שהתפתחה, אלא בקצב הולך ומואץ. כן? הבעיה, עד עכשיו הייתי מאוד אופטימי, והבעיה היא כמובן שלנו, של העולם כולו, היא לא בטכנולוגיה, אלא במוסדות, שדרון אסמוגלו דיבר עליהם אתמול, ואני אסתכל על זה גם כן כמה דקות, כן? דאגלס נורת', מורי, רבי וידידי, כל החיים שלו היה מודאג ממוסדות, ואם היו שואלים אותו על המוסדות היום, שהוא נראה גם ככה די מוטרד ממה שמחכה לנו. אני רוצה אולי לסכם את הגישה שלי, וכל אחד פה יכול להוסיף לרשימה הזאת, ככל שהיא רוצה. מה הם בעצם יחסי הגומלין בין מוסדות וקדמה טכנולוגית, כן? אז קודם כל תמריצים, כן? מוסדות, זה הגדרה כמעט של מוסדות, זה איזה תמריצים קיימים במשק. אלה תמריצים קיימים לחדשנות בידע הצהרתי, למשל מוניטין, פרסים למדענים שבתרמו תרומות חשובות, וגם ידע ביצועי, כן? מערכת פטנטים אפקטיבית. שנית, שוק רעיונות. שוק רעיונות צריך להיות תחרותי
מבוזר ופתוח, כן? היעדר של רשות מרכזית, אתה לא רוצה רשות מרכזית שמחליטה אילו מחקרים לעשות ומי רשאי לעשות אותם, כן? למרות שיש כמובן תמיד תשומה מסוימת מצד הרשויות שהיא בלתי נמנעת. חופש תנועה, מדיניות הגירה ליברלית, כך שפרטים יצירתיים יכולים לעבוד במקום שהם יכולים למצות את הפוטנציאל שלהם, בדרך כלל בקרבת אנשים יצירתיים אחרים שהם עושים קלאסטרים, כן? עכשיו, ואני עוד אחזור לזה, מוסדות שמעודדים ומספקים הון אנושי. ובמיוחד, וזה דבר שאני כבר צועק עליו 30 שנה, הון אנושי הנחוץ לידע שימושי הוא כמעט כולו הון אליטי. הון של אנשים שנקרא להם UTHC, upper tail human capital. זאת אומרת, אתה מסתכל על ההתפלגות של ההון האנושי, אתה מסתכל על 3 או 5% הטובים ביותר. אלה הם אלה שדוחפים את המדע ושהם דוחפים את הטכנולוגיה. האחרים סופגים. ממשל, שהוא כאילו מין גולדילוקס כזה, אתה לא יותר מדי ולא פחות מדי. מודע לכשלי שוק ביצירת ידע שימושי, אבל עושה מיקור חוץ לסקטור הפרטי. המערב תמיד עשה את זה, וזה בינתיים עבד לא רע. וכמובן שלטון, כמו שאנחנו כולנו יודעים, שלטון חוק, זכויות קניין, בטוחות וכיוצא באלה. ובסוף, ומעל הכל, וזה בעצם לא כל כך מוסד כמו תרבות, תרבות ידידותית לחדשנות, כן? אנשים, מוכנות לקבל נון קונפורמיזם, נכונות למרוד במוסכמות, פתיחות לרעיונות רדיקליים, גם מה שהם משוגעים, וסובלנות לאנשים אקסנטרים. תדעו, חשוב מאוד. עכשיו, תנאים אלה הלכו ותפסו יותר ויותר במערב אחרי 1500. ובטווח הארוך הם אלה שיצרו את הידע השימושי והנחוץ לצמיחה כלכלית, וזה, אני כתבתי על זה ספר של 400 עמודים, הכל שוב שצביקה ציין, שם אני מציין את זה. עכשיו, הבעיה היא שמאז 1600 הייתה קדמה טכנולוגית, אבל לא ברור כמה הייתה קדמה מוסדית בהיסטוריה מאז. חלק מהבעיה לפחות, היא זה שכשהטכנולוגיה משתנה, המוסדות צריכים להתאים את עצמם. אבל יש נוקשות מוסדית מסוימת, ולכן המוסדות משתנים לאט. עכשיו, אם גם הטכנולוגיה משתנה יחסית לאט, אז למוסדות יש זמן להתאים את עצמם. כן? אתן לכם דוגמה אחת שאולי תמחיש את זה. אם המהפכה התעשייתית נוצרה מציאות טכנולוגית חדשה, שאנחנו קוראים לה בתי חרושת. כן? בתי חרושת כמעט ולא היו קיימים באירופה ב-1750, ב-1850 לפחות באנגליה וגם כבר בקונטיננט, יש בתי חרושת. עכשיו, בתי חרושת דרשו התאמה מוסדית, למשל חוקים למניעת עבודת ילדים. זה לוקח עשרות שנים, אבל בסופו של דבר העבירו אותם, כן? המוסדות התאימו את עצמם. הבעיה היא שאם השיפורים הטכנולוגיים הולכים ונהיים יותר מהירים, המוסדות לא יצליחו להתאים את עצמם, והפער בין מוסדות לבין הטכנולוגיה הולך והתרחב, וזה מקור לצרות. הדוגמה שאני יכול להביא זה דווקא מביולוגיה אבולוציונית, כן? מה מלמד הביולוגיה האבולוציונית? כשהסביבה משתנה לאט לאט לאט, הרבה מאוד בעלי חיים יכולים להתאים את עצמם. אבל כשהיא משתנה בקצב מאוד מאוד מהיר, למשל כשאסטרואיד פוגע בכדור הארץ, כמו שקרה ב-65 מיליון שנה לפני הספירה, בעלי החיים לא יכולים להתאים את עצמם, ויש הכחדה המונית, כפי שכמובן אירע. זה דבר שהוא מטריד. אז גם בארצות הברית, הדברים האלה הם קרו כמובן, שיפורים טכנולוגיים הביאו לריכוז כוח כלכלי בידיים של מתי מעט, כמו שקרה בארצות הברית, נגיד 30 שנה אחרי מלחמת האזרחים, שנקרא The Golden Age, ועל זה אנשים כמו אסמוגלו כתבו באריכות והסבירו את הסכנה כאן. וגם בימינו אני חושב שהמהירות של השיפורים הטכנולוגיים מביאה לריכוז כוח כלכלי וכוח פוליטי, כמו אנשים כמו אילון מאסק ולארי אליסון ואנשים מסוג זה.
וגם כאן הפער בין טכנולוגיה לבין נגיד יכולת מוסדית מתבטאת בכל מיני צורות לא רצויות, כן? סין למשל, הטכנולוגיה מגבירה את היכולת של הממשל הטוטליטרי לעקוב אחרי כל פרט. זה מדהים עד כמה שהסינים טובים בזה. עכשיו, נשארו לי 5 דקות, אני רוצה לומר משהו על המשק הישראלי. בתור בן אדם שאומנם גדל בחיפה, אבל כבר יושב הרבה שנים בחוץ, אני מסתכל על זה עם רגל אחד בחוץ ורגל אחד בפנים אולי. אבל ישראל, כפי שנאמר אתמול וכפי שנאמר הבוקר, היא הנס הכלכלי של העולם בעשורים האחרונים. היום התל"ג שלה, וראינו את הגרפים של צביקה ושל אחרים, מאוד קרוב לזה של צרפת וספרד וגבוה מזה שבאיטליה. אולי לא בתיקון של PPP, אבל עדיין גבוה. אחוז עובדי ההייטק בישראל הוא גבוה יותר אפילו ממשקים אחרים שמנסים גם הם להיות הייטק. למשל אסטוניה, סינגפור וכיוצא באלה. יחד עם זאת, כפי ששמענו הבוקר, יש מספר לא קטן של מכשולים, כן? חלק גדול של האוכלוסייה, כולל כמובן מה שצביקה דיבר, חרדים והסקטור הערבי, הם לא חלק מכוח העבודה, או לא חלק שיכול לתרום בפרופורציה לגודל שלו, ובוודאי מעט מאוד מהם נמצאים בזנב העליון של ההתפלגות של ההון האנושי, כן? חלק גדול מאוד מן התל"ג מוקדש להוצאות ביטחון, וישראל פחות או יותר מנותקת מן המשקים שסובבים אותה גיאוגרפית, והיא הרבה יותר קשורה לעולם שמעבר לים. עכשיו, חוץ מזה, ישראל היא אחת המדינות היחידות, לפחות בעולם המתועש, שעדיין שיעורי התחלופה של האוכלוסייה הם חיוביים, כן? שיעורי הילודה גבוהים הרבה יותר מאשר בעולם התעשייתי, דבר שאגב לא עלה עד עכשיו, אבל הוא בהחלט דבר שחשוב לדון בו. עכשיו, מתוך העקרונות האלה שאני דיברתי עליהם, איך המצב בישראל נראה, אולי לפני שאני אכנס לעובי הקורה, מוכרח לומר דבר אחד. לעם היהודי יש מסורת של לפחות 2000 שנה, של השקעה בהון אנושי, והספר שהוא חובת קריאה בנושא הזה, זה הספר של בוטיצ'יני ואקשטיין, שיצא לפני כעשור, שמדבר על המשמעות הכלכלית של זה. אבל הידע וההון האנושי שהם צברו מחורבן בית שני עד בערך המאה ה-18, תרמו מעט מאוד לעולם של המדע ושל הטכנולוגיה, גם במערב וגם במזרח התיכון. אני ביליתי ימים רבים לחפש יהודים שמקבילים להמצאות של אנשים כמו ניוטון, גלילאו, הרווי, קופרניקוס. אין. היהודי היחידי שמצוין בכל ספרי המדע והפילוסופיה של התקופה הזאת, זה ספינוזה, ואנחנו יודעים איך הקהילה היהודית התייחסה אליו. רק אחרי 1750, בעקבות העלייה של הנאורות, או מה שקוראים בהיסטוריה היהודית ההשכלה, ההון הזה הופנה מן הנושאים שהוא טיפל בהם קודם, לידע שימושי. ומאז, אני אומר, הזרם של היצירתיות היהודית בהון שימושי היא לא הייתה ניתנת לעצירה. והתרומה שלהם, מארליך ואיינשטיין ומטה, היא הייתה מעל ומעבר לכל פרופורציה שמישהו יכול לצפות. עכשיו, השאלה היא אם הדבר הזה בר קיימא בישראל. עכשיו, מבחינות רבות, אני מוכרח לומר שישראל עושה את כל הדברים הנכונים. קודם כל, היא נותנת תמריצים רבים מאוד לאנשים שתורמים לחדשנות, כן? סקטור ההייטק יצר, ואני לא צריך להגיד את זה בקהל הזה, יצר מיליונרים לא מעטים, וזהו תמריץ עצום, לא רק בשביל המיליונרים, אלא גם אלה שרק קיוו להיות מיליונרים, ולא נהיו מיליונרים, אבל עדיין תרמו, כן? ויש גם, אני חושב, יוקרה חברתית לא מבוטלת, קשורה בתעסוקה בסקטור הזה, מתבטאת בדברים כמו פרסי ישראל, פה יש לכם רשימה של הפרסים, אני לא אקרא אותם, הדברים ידועים, אבל כמו שאמרתי, החשיבות של פרסים, וזה לא רק פרס ישראל, זה כל פרס מהנובל ומטה, כן? הוא לא רק שהוא ממריץ את הזוכים, הוא ממריצה אוכלוסייה הרבה יותר גדולה,
שכולם מקווים לזכות בפרס הגדול בהגרלת החדשנות, כן? עכשיו, רובם לא מקבלים, אבל התקווה ממריצה אותם לעשות את המאמצים, וזה מה שהמשק צריך. עכשיו, צריך שוק, כמו שאמרתי, שוק רעיונות תחרותי. שוק הרעיונות קיים, אני חושב שקיים בארץ שוק רעיונות תחרותי ביותר, בייחוד בשטחי הסטם, אולי פחות קצת בשטחים אחרים. וישראלים באופן כללי, אני חושב שנוטים להיות תחרותיים, ואין איזה מוסד ריכוזי שחולש על הרעיונות ומדכא רעיונות חדשים, כמו שלמשל הכנסייה הקתולית עשתה בימי הביניים והאינקוויזיציה יותר מאוחר, או למשל מה שקרה בברית המועצות בתקופת לישנקו, מי שזוכר. עכשיו, יתר על כן, המשק הישראלי מתחרה בתור משק פתוח וקטן, עם אחת שמתחרה עם כל העולם. אלה הן החדשות הטובות והחדשות הרעות גם. עכשיו, מה זה שוק רעיונות תחרותי? חסמי כניסה יחסית נמוכים להצעת רעיונות חדשים, מנגנוני סלקציה חזקים מאוד, זאת אומרת רעיונות טובים בדרך כלל מקבלים מימון, מתרבים ומיושמים, הפצה מהירה של רעיונות מוצלחים, ומעל הכל סובלנות לכישלונות, ולדעת ולתת לאנשים שנכשלו הזדמנות שנייה, שלישית ורביעית, ולא לזרוק אותם לפח הזבל הכלכלי. יש לי עוד 3 דקות. ניידות גיאוגרפית, חופש תנועה וניידות. חדשנות בישראל נהנית כמובן מניידות, במובן זה ישראלים רבים נעים נון-סטופ בין ישראל לבארצות אחרות, וכל הזמן נמצאים בטיסות, הדברים ידועים כמובן. ישראל גם נהנתה כמובן מיבוא עצום של הון אנושי מרוסיה וארצות אחרות. נכון שיש במידה מסוימת זליגת מוחות, וכאן שומעים על זה כמובן כל הזמן, ה-brain drain, אבל אני רוצה לומר שהאופציה הזאת של ישראלים שנמצאים בזנב העליון של התפלגות ההון האנושי, האופציה הזאת בשביל לעבור, היא מבחינה מסוימת מבטיחה שהממסד הפוליטי מאולץ במידה מסוימת מפחד שזה יקרה. בין שהסקטור הזה לא יתמוסס, כן? וזה כמובן היו אחת הטענות שעשו, אני שמעתי את ינקלה פרנקל נותן את הנאום שלו בזום כשהיה, שאומר, תראה, אם לא יעשו את הדברים הנכונים, ההייטק סקטור של ישראל פשוט אנשים יקחו את המזוודות וייצאו. עכשיו, זה לא מבטיח את זה, כי בהיסטוריה יש מספיק מקרים ששלטון בצורה אידיוטית הלך וגירש את האנשים המוצלחים ביותר. כן, הדוגמה הקלאסית זה לואי ה-14 שביטל את דיקטה חופשת הדת של הפרוטסטנטים, ועשרות אלפים באמת מהזנב העליון של ההתפלגות בצרפת עזבו למקומות כמו פרוסיה, הולנד ובריטניה. עכשיו, אני רוצה להדגיש עוד פעם שהזנב העליון של ההתפלגות ההון האנושי היא הדבר שקובע, וזה לא רעיון שלי. פה יש לכם את גדול הפילוסופים של העולם במאה ה-18. דיוויד יום, הוא אומר, those who cultivate the sciences in any state are always few in numbers. אבל זה הדבר שהוא חשוב. עכשיו, האם ישראל עומדת במבחן הזה? יש תוכניות בלי סוף לעודד אנשים להיות חלק מן הזנב העליון הזה, כן? וכולנו יודעים מה הם, כן, תוכנית אודם, תוכניות אחרות שקיימות באוניברסיטאות וכיוצא באלה, כן? תוכנית תלפיות ותוכניות חבצלות, שהם גם מעודדים נערות ונערים צעירים להתמחות בסטם. התערבות הממשל בארץ, כולנו יודעים את העובדה, הקשר בין הסקטור ההייטק לבין הסקטור הצבאי הוא כמובן דבר ידוע. עכשיו, יש מקום לדאגה, עוד דקה. קודם כל סכנה של משק קטן ופתוח, כן? כמו שאמרת, הניידות האישית יכולה בתנאים מסוימים להוות סכנה. דאגה מספר 2, משטרים פופוליסטיים נוטים להתנפל על אליטות. כולל אליטות אינטלקטואליות,
באוניברסיטאות ובזנב העליון של התפלגות. זה קורה בארצות הברית, זה קרה בהונגריה, זה קרה בפולין בתקופה מסוימת, זה קורה בטורקיה. זה טבעם. זאת סכנה רצינית. דאגה מספר 3, תלות גבוהה במימון חיצוני. הסקטור ההייטק פגיע למה שקורה בשוקי הון בעולם, שאין להם שליטה עליהם. ויש אולי גם צדק מסוים בספר של סיביל הלברון, שקראתי להכין את ההרצאה הזאת, שנקרא The Dark Side of the Startup Nation, אני מתאר לעצמי שאנשים פה ראו את זה, שהיא משפיעה, מודאגת, כמו שדרון אסימוגלו מודאג, מן ההשפעה של ההייטק על אי השוויון, שיבשר למעשה בישראל מדינה דואלית עם שני סקטורים. כמו שבא מישהו אמר, שישראל תהיה 50% סיליקון ואלי and 50% בגדד and nothing in between, כן? כך. יחד עם זאת, ישראל היא דוגמה מוחצת ליכולת של יצירתיות כללית ובכלל יצירתיות טכנולוגית בפרט, שהתגברה על קללת הקעירות. וכל משקיף עם חוש היסטורי כלשהו יכול לומר רק דבר אחד, שהוא מסתכל על הסקטור, על המשק הישראלי. שאפו. תודה רבה.